שבת שלום. פרשת כי תבוא, פרשת הברכות והקללות. הנה הרמב״ם מסביר לנו שהתכלית האמיתית זה עולם הבא. הוא גם מסביר לנו שלנער או לילד מבטיחים לו סוכריה, לנער אופניים כדי שיקיים מצוות. אבל אדם אמיתי, הוא מבין ששכר מצווה, מצווה. שהשכר האמיתי של המצווה זה המצווה, והעונש האמיתי שלא לקיים את המצווה, לעשות עבירה, הוא את העבירה. אדם שעושה מצווה הוא בדרגה עליונה, מי שעושה עבירות, הדרגה שלו היא פחותה, היא נמוכה מאוד. אז מה יותר חשוב בעולם מלהיות בדרגה גבוהה? אבל יש לשאול, למה התורה היא מספרת לנו על הברכות החומריות. אז צריך לעשות הבחנה בין מה שהרמב״ם מתנגד אליו, שאלה שהבינו שמה זה עולם הבא, זה עולם, זה שהוא גן עדן, שאדם תובע בחומריות ובהנאות. ודאי זה לא תכלית האדם. אבל אדם כן צריך בריאות, כן צריך פרנסה. ועל זה יש גם ברכה בעולם הזה. ועל זה מברך אותנו השם יתברך, שאנחנו נקיים את המצוות, נתברך. ואם לא, לא. אז כמובן יש שאלות, יש הרבה צדיקים שקשה להם וכו'. והשאלות האלה הן חשובות מאוד, וצריך לתת להם מענה. העיקר הוא שזה לא אוטומט, אבל זה אפשרי. וזה המשמעות שלנו, שאנחנו מתפללים להשם יתברך. אנחנו מתפללים על הבריאות, אנחנו מתפללים על הפרנסה, אנחנו מתפללים על הילדים. אם כן, כל הדברים האלה הם ודאי חשובים, אחרת למה נתפלל עליהם? אלא שהפרנסה והכל זה לא התכלית הסופי של הכל. שבת שלום לכולם.